אוקיי, אז היום אנחנו בחדר וחצי, פרק 1, חלק 3. נראה לי שאחרי החלק אולי שנעשה רביעי, אולי נעשה חלק רביעי, ואחרי החלק הרביעי הזה, יהיה חדר וחצי 2. כן, יכול להיות. טוב, אז אם היא אפליקציה כזאת, חדר וחצי 2, אז אני אוריד אותה, כי אתה בטוח תשאל אותי בתגובות. טוב, אז יאללה, בוא נתחיל. משחק חדש. מתחילים. תוריד לי את הסוויץ'. שיחקת אותה. תוריד לי את הסוויץ', שיחקת אותה. איך אני אומר לך כוס? ריבה. אוקיי. תסתכל טוב, טוב. נו, מה היה בפנים, זוכר? זה נראה לי. שעון צילומי יש לך, וואו. תודה על המחמאה. חשבתי שזה לא זה, אבל בסדר. אוקיי. שים לי מים לקפה. וזה הנקה. נראה לי בזה אני טוב כמו זה שתשים את החלב במקום. נו באמת. אני טוב תשים לי מים לקפה כמו שים לי את החלב במקום. ג'ו, אני ממש טוב בשתיהם. נראה לי מתחיל להיות טוב באיזה כמה אביזרים של החדר וחצי הזה. אחי, אסור לי זכוכית, אחי. טוב. האמת, כל הזמן יש פחות ופחות זכוכיות. כאילו בפרק... משה, מה אתה צוחק עליי? זה באמת, מה אתה צוחק עליי? בכמה שעה כזאת מוקדמת, למרות שאמרתי את הדבר הזה בחלק השני של פרק 1 בחדר וחצי. עשה טובה, שים את החלב במקום. וזה היה טוב נראה לי. עשית טוב, שים את החלב במקום. יש לי מבעיה שלך. וואו. עכשיו 2. זה הולך לפח. זה היה בחלק השני? נראה לי שכן. בוא נעשה את זה שוב, אבל טוב. בוא נעשה את זה שוב, אבל טוב. מתחילים. שים לי טוסט. שיחקת אותה. שחקת אותה. +5. אוקיי, יאללה. אחי, אסור לי זכוכית, אחי. טוב. עד לחלק הזה, חשבתי שזה המשחק הכי גרוע. נו, מה היה בפנים? זוכר? כן, זוכר. זיכרון זה לא הצד החזק במשפחה. אחי, עף לי הטוסט. נו באמת, מי אני מזה עכשיו? לא אני. עוד מעט יש לי איזה זה טובה, 1000. שים חלב במקום. אוקיי, יאללה. שים לי מים לקפה. שים לי מים לקפה. שולי ביקש לקום בול בשף. בזה אני גרוע של החיים. משה, מה אתה צוחק עליי? אוקיי. זה לא נגמר. שים לי טוסט. שיחקת אותה. אוקיי, יאללה. תסתכל טוב טוב. נו, מה היה בפנים? זוכר? נראה לי שזה... זיכרון זה לא הצד החזק במשפחה. שואו, איזה פתיחה. עשה טובה, שים שים את את החלב החלב במקום. במקום. גנים של מדען יש לך. תודה על המחמאה. האמת, נראה לי את כל הדברים שהמקרר אומר לי לעשות, אני טוב.
כן, וואו, מי ירים את ממש. זה עכשיו? אני טוב בדבר של המקרר. נראה לי שאני יכול לעבוד בתור אסור מקרר לזכוכית. עץ ישראלי. טוב. אוקיי. שים לי מים וקפה. כן. איך אני... יש לקום בול בשבע. עוד פעם, בזה אני גרוע. אבל בוא נראה. איזה דיוק. הצלחתי? אני לא מאמין, הצלחתי. עכשיו 2. זה הולך לך לפח. הפח. כאילו לא קרה לי איזה לוזר הזה. בוא נעשה את זה שוב, אבל טוב, נראה לי שאני צריך לקצר את הסרטון הזה, כי הולך לי... כי אני ממש... הפעם מתעסן ממש. מה זה? עכשיו 2. זה הולך לפח. עכשיו 2. זה הולך לפח. בוא נעשה את זה שוב, אבל טוב.